וגם מני מלכה נמצא איתנו. מני, מה נשמע? מני, אנחנו עוקבים אחריך. יאללה, מני, תשמע, אני כל כך שמחה שהגעת. תכף נפריע לו. אבל עכשיו כבר מני? כבר מני? אנחנו מתחילים מני. טוב. כן, אנחנו רוצים שתשבו איתה. אין שום בעיה, אנחנו באנו כדי להישאר. תחכו בתור. תחכו בתור, תחכו בשקט. מני, מה שלומך? בסדר גמור, מעולה. אני עוד לא התעוררתי פשוט. אני רואה. אני יכול לספר על סיפור עליך? כן. עדן ואני, אנחנו לראות סרט בסינמה סיטי, אנחנו גרים קרוב. אמרנו, בוא נצא פעם אחת כמו זוג צעיר. נצא סרט, יאללה. נצא סרט, שעה נצא מהבית, מהחיתולים, מהרעש. יאללה. ואנחנו בסרט, אבל כל כך אנחנו כנראה מאחרים כאלה, והכל אין לנו זמן, ומהנקה להנקה, והכל כזה קצור, אמרו, אין סרט. עכשיו לא תספיקו, עוד מעט יתחיל מאוחר. זה ייגמר באחת בלילה, זה ייגמר בשתיים בלילה, אמרנו, יואו, הלך הסרט. אבל אם אתם רוצים, יש סטנדאפ בסינמה סיטי, אם אתם רוצים, כל מיני אנשים עולים ומופיעים. אמרנו, טוב, בואו נראה לפחות סטנדאפ. לצחוק אנחנו אוהבים, ואז את מני מלכה שפשוט הרס אותנו. הרס אותנו. כן, היה כיף, היה כיף. ספר מה קורה לך באוטובוס. אני, סליחה, אני פשוט לא רגיל להיות ער בשעות האלה. כן. אני יודע, גם אנחנו לא. זה מראה שאני סטנדאפיסט שלא עובד. האמת שבדרך לכאן ישבתי באוטובוס, ויושב מולי מישהו קרח לגמרי עם שערות פה בצדדים, אבל בהגזמה. הסתכלתי וחשבתי לעצמי, איזה מגעיל זה, למה הוא לא מסתפר? ואז אמרתי, רגע, ואם הוא קורא מחשבות עכשיו? אז קודם כל רוצה להגיד לך שזה יפה יפה. עכשיו, אם הוא לא קורא מחשבות, אתה חושב שאני מתחיל איתו, כי כל מה שהוא רואה זה... עכשיו, אין דבר כזה קורא מחשבות, אתה חושב את השטויות האלה. אמרתי, אתה יודע מה? עוד שלוש שאני אדפוק לך פצצה לפנים. אם אתה מתכופף, אתה קורא מחשבות. אתה לא מתכופף, פצצה לפנים. אחד, שתיים, עשיתי, והוא לא זז. אמרתי, יפה, הוא לא קורא מחשבות. אבל רגע, אם הוא קורא מחשבות אמיתי, אז יכול להיות שהוא קורא את המחשבה שמתחת למחשבה שלי. אתה יודע שאני בתוך תוכי לא מסיק שוגע בכלל, בשביל לתת לו בוקס. כן, אני לא מסיק שוגע. קודם כל, אני שעה פה מדבר עם עצמי, אתה לא מסיק שוגע. דבר שני, אתה יותר זמן זה משוגע? אתמול מדדתי תחתון חוטיני, ועד עכשיו אני אתה יודע את זה. אמנם זה נראה לא נוח, אבל זה נוח לי. פתאום זה שישב לידי, חלאס גבר, אתה מדבר בקול רם. הופרת פה לכל האוטובוס, עד הקטע עם התחתון ישבתי בשביל. מני, איפה היית כל השנים? מה זה? אני מופיע בכל מיני מרתפים למיניהם. ואם באמת רוצים לראות אותך, מה רוצה לעשות, מני? אז זהו, אז היום בערב יש לי הופעה בקאמל קומדי קלאב, שזה בתל אביב, מי שלא יודע. לא, תגיד את זה דרך המחשבות, כי אני אמר מחשבי. היום בחצות, היום בחצות. היום בחצות יש לי הופעה. תבוא, נכון אתה תבוא? לא, זה תבוא. תשמע, אני יכול לצליח לספר לך לעשות לפני כולם, אתה אולי לא יודע את זה. אבל אתה הולך להיות לנו עכשיו כל שבוע. באמת? כן. וואלה, לא ידעתי את זה. אתה יודע שהגילים האלה זה... כאילו, תמיד שבחורה שמה את זה, בא לי להכניס את הראש לתוך דלי, מים וסבון, לעבוד מאחוריה. נעשה את זה, זה כיף. מני, כל שבוע אתה תהיה פה איתנו, אתה התקבלת לתוכנית שלנו, אנחנו רוצים אותך כל הזמן שתציג אותנו. אם אתה תרצה אותנו, אז אנחנו נשמח. יאללה, בכיף. אז נתראה בשבוע הבא, מני. נתראה בשבוע הבא, מני. תודה רבה. תודה. אם הוא יקום זה גם משהו.